מכבי חיפה, היא לא צריכה לחשוב מי מסוכן אצל הפועל תל אביב, זה פחות מעניין, היא צריכה לחשוב איך היא מסכנת את הפועל תל אביב. ושחקן המפתח ו... לשם כך, הוא? שלי? גדי קינדה. קינדה. כן. כי? כי כרגע הוא נראה לי בכושר הכי טוב התקפית במכבי חיפה. הוא נראה קליל, הוא נראה... מה עם פרנזי? פחות. פחות. אוקיי אה, אני... פרנזי יטביע את הכדור אם זה יגיע לאזור... יטביע. כן, אבל פרנזי לא יכול... מתוך ה-14 שערים שלו אולי שער אחד הוא ייצר לעצמו, השער באשדוד, השער הראשון. רוב השערים הם שערים שמייצרים עבורו. וזה בסדר גמור, ככה אמור להיות חלוץ. קינדה הוא שחקן בלתי צפוי, שחקן שיודע לרוץ טוב בין הקווים, יודע להצטרף מקו שני, יודע להיות חלוץ שני, יודע לבוא מאחור. אני רואה אותו כשחקן מאוד משמעותי, כמובן את ענן חללי שהוא מעל הליגה הזאת בכל פרמטר. אלו שני שחקני המאני טיים של מכבי חיפה ב לפלי אוף. ואני מצפה מהם שיכריעו את המשחק הזה, טוב. וכמה שיותר מהר. חוכב שחושבים שפיירו הבקיע שלושה היום. הלוואי. הלוואי. טוב, תוצאה? אה... אני הולך על 2-0 למכבי חיפה, אני חושב שזה יהיה במחצית הראשונה, ואז במחצית השנייה תירד הרגל מהגז, וזאת תהיה תוצאה טובה ביום. מאוד.